שלום, אנחנו בחנוכה אומרים שנמסרו גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, וזדים ביד עוסקי תורתך. להבין יותר את העניין, יש משהו בתורתך ועוסקי תורה, כאילו דבוקים בתורה. אני אגיד לכם משהו ששמעתי מאבא עליו השלום על פורים, וזה יכול להשליך על מה שאנחנו אומרים בחנוכה. בפורים, כתוב, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, ומתוך זה צמחה הישועה. וחכמנו אמרו, אורה זו תורה. אז אבא עליו השלום שאל, אז למה לא כתוב, ליהודים הייתה תורה? באו להדגיש לך שהתורה שהייתה להם היא תורה מאירה, כי יש לצערנו תורה שהיא לא שם חיים. יש תורה שהיא מלאה אור, מלאה דבקות, מלאה שמחה. כן, זה מה שכתוב. מתוך זה תלוי את המן וקרוא כל הניסים. אותו דבר פה. התורה של מתתיהו בניו הייתה תורה מלאה אור. מתוך זה אחר כך הדליקו את המנורה, אבל הם עצמם היו כולם תורה מלאה אור, מלאה אמונה, מלאה דבקות, אז בתוך זה הם זכו לנצח, להדליק את המנורה בסוף. וזה גם נמצא בכמה מקומות בתפילה. הייתה לכם שתי דוגמאות. אחת, זה בברכת אהבת עולם, אנחנו אומרים, הער עינינו בתורתך, לא ללמוד תורה. אלא שנזכה להארת עיניים בתורה, דבק ליבנו במצוותיך. לא רק שנקיים מצוות, אלא בדבקות. ממילא נגילה ונשמחה בישועתך, מהר ואהבה לנו ברכה ושלום מארבע כנפות הארץ, ושבור על הגים על צווארנו, והוליכנו מהרה קוממיות לארצנו. אותו דבר אנחנו אומרים, והובא לציון גואל. מתי הובא לציון גואל הוא שווה פשע ביעקב? כשמתקיים, ואני זאת בריתי אותם אמר השם, רוחי אשר אליך, ודברי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם. זה כל הובא לציון, ועוסק בדבקות בתורה, בלימוד תורה, אבל זה לא כתוב פה רק לימוד תורה, כתוב פה, רוחי אשר אליך, דברי אשר שמתי בפיך. דבר השם שמופיע בפיך, זה תורה שהיא תורת השם, מתוך זה הובא לציון גואל. אנחנו צריכים להידבק בתורה הזאת, תורה של אור, תורה של אהבת השם, תורה של ברית השם, תורה שהיא מחברת אותנו לאבות, מתוך זה הובא לציון גואל, אמן ואמן.